שלום לכולם, אנחנו התכנסנו לסכם הרצאה 8 בקורס, שעוסקת במחרוזות. אז מה זה מחרוזת? מחרוזת זה רצף של תווים, מערך חד-ממדי של תווים, שבסיומו יש לנו סימן מיוחד שנקרא התו האפסי, שאנחנו רושמים אותו או כנעל או כסלש אפס. גם להתחיל מערך של תווים אנחנו יכולים בצורה מיוחדת באמצעות גרשיים ומחרוזת בפנים ולא אות-אות. עכשיו שאנחנו מתחילים מערך של תווים באמצעות גרשיים, אוטומטית נכנס לנו התו האפסי לסוף המחרוזת. למה אנחנו צריכים מחרוזות? מחרוזות זה מצוין, כי יש לנו ספרייה שלמה של פונקציות שיכולות לטפל במערך של תווים כאילו זה מישהו אחד או משתנה אחד, משתנה בודד. אנחנו יכולים לקלוט את הערכים בבת אחת, אנחנו יכולים להדפיס את הערכים בבת אחת, אנחנו יכולים להדפיס, להעתיק ועוד הרבה פעולות. אז מה זה מחרוזת? רצף של תווים Hello World ששמנו באמצעות גרשיים לאיזשהו מערך של תווים, אוטומטית בסופו יש לנו התו האפסי סלש אפס. ולכן מבחינתנו לא כל מערך של תווים הוא מחרוזת. אם יש מערך של תווים שעשו את חול לכל 24 אותיות, אז תשימו לב, לא יהיה לי מקום לתו האפסי, וזאת לא מחרוזת, כי זה מערך של תווים שלא מסתיים בצורה חוקית מנקודת מבט של מחרוזת. אנחנו באופן כללי רוצים לעשות פעולות שלמות על מחרוזת. מה זה פעולות על מחרוזת כיחידה אחת? אני מסתכלת על מחרוזת כאילו מדובר במשתנה בודד, ולחלק מהפעולות אני כן רוצה לדעת מה גודל של מחרוזת. כי זה שאמרתי my string 24, זה לא אומר שבמחרוזת יש 24 אותיות. מקסימום יש 24 אותיות. אני יכולה למחרוזת הזאת להכניס לדוגמה מילה hello, ואז ייכנסו לי רק 5 אותיות פלוס התו האפסי, ומחרוזת הזאת בעצם תתפוס רק 6 תווים במערך. אוקיי, אנחנו יכולים לכתוב תוכנית להדפסה של hello. תשימו לב, כאן hello זאת לא מחרוזת. למה לא מחרוזת? כי בסוף אין לי את התו האפסי, אז יש לי מערך A שבתוכו יושבת מילה hello, אבל מילה hello כמערך של תווים ולא כמחרוזת. ברגע שאין לי תו מיוחד, התו האפסי בסוף המחרוזת, אני לא יכולה להדפיס אותה בבת אחת, אני חייבת להשתמש בלולאת for כפי שעשינו במערך הרגיל. אבל לעומת זאת, אם hello world תהיה מחרוזת, אז אני יכולה להדפיס אותה באמצעות פונקציית printf, או בצורה ישירה עם גרשיים וכאן אפילו מעבר שורה, או בצורה לא ישירה שאני לפרינטף שולחת משתנה עם אופציה של אחוז s, שזה אנחנו נראה עוד מעט. אוקיי, שימוש רצוי במחרוזת, אני חוזרת, שונה ממערך הרגיל. אני רוצה להתייחס למחרוזת כולה, למערך של תווים כולו, כאילו מדובר במשתנה בודד. הבעיה, אני חוזרת, שלא תמיד אנחנו יודעים את גודל המחרוזת, אז מה שמרבית הפונקציות שעובדות עם מחרוזות יודעות, שהן צריכות לעבוד עד התו האפסי. ולכן גודל של מערך מקורי פחות מעניין אותנו, מה שמעניין אותנו באיזה מקום נמצא התו האפסי.
עכשיו באופן כללי בשפת C קיימת פקודה שיודעת לספור אורך המחרוזת והרבה פקודות אחרות, ובשביל להשתמש בפקודות האלה אנחנו צריכים to include, להוסיף לתוכנית שלנו, ספרייה string.h. אוקיי, מחרוזת שרשומה כאן רשומה בצורה בעצם ישנה, שאני מאתחלת אות-אות, אבל שימו לב, אני דואגת במקום האחרון לשים סלאש אפס. אני מאמינה שכולנו נאתחל את המחרוזת בצורה מקושרת, בצורה סורי מקוצרת, שאנחנו משתמשים בגרשיים. ואז מבחינתנו, לתוך המחרוזת באמת נכנס כל התוכן. עכשיו תשימו לב, התוכן של מחרוזת זה לא רק אותיות. רווח, שאנחנו רואים פה בין Hello ל-Word, זה תו חוקי, וכפי שהוא מוגדר כאן כאחד האיברים, גם כאן רווח זה אחד האיברים. וגם סימני פיסוק אם יהיו, פסיק, נקודה, סימן קריאה וכו'. אז מחרוזת היא מערך של תווים שמסתיימת בקו נטוי 0, שערך ASCII של קו נטוי 0 זה 0, ואנחנו מצפים שמחרוזת חוקית מסתיימת בתו אפסי. אם תו אפסי לא מופיע, אז מדובר לא במחרוזת, אלא במערך של תווים. עכשיו תשימו לב, אני חוזרת, מותר במערך של תווים שהקצינו לו 20 מקומות לשים פחות אותיות. תשימו לב, בדוגמה הזאת יש לנו מילה Hello, 5 אותיות, רווח, עוד שישית, מילה וורד, עוד 5 אותיות, אז יש לנו כאן 11 אותיות, פלוס יש לנו במקום 12, קו נטוי 0, ואז יש לנו תאורטית תווים ריקים בתוך מחרוזת STR. אז איך אני אדפיס את תוכן המחרוזת? אז תשימו לב, אמרתי, במקום לדעת אורך המערך, אנחנו עכשיו מתעניינים באיפה נמצא קו נטוי 0, התו האפסי. ואנחנו נריץ את הפונקציית strlength שאנחנו כתבנו, שסופרת אורך המחרוזת, על ידי זה שאנחנו מריצים לולאת while, ואנחנו אומרים כל עוד stri שונה מקו נטוי 0, תעשה I++, תתקדם ותספור את האותיות שעברת בדרך. את התווים שעברת בדרך, לא בהכרח אותיות, וכאשר הגעת ל-slash 0, תחזיר לנו את I, ואני אומר כמה אותיות, לא כולל תו 0, יש לנו במחרוזת. עכשיו תשימו לב, לגבי מחרוזות, אני לא חייבת להעביר ארגומנט שני, שזה גודל של מערב, כי אנחנו לא נריץ לולאת for מאינדקס ראשון עד אינדקס אחרון, אנחנו נריץ כאן לולאת while, שתגיד לנו, כל עוד לא פגשנו את התו האפסי, נמשיך בתהליך החישוב. עכשיו, מה יקרה אם אנחנו נעביר לפונקציה הזאת מחרוזת לא חוקית? מה זה מחרוזת לא חוקית? מחרוזת שלא מסתיימת בקו נטוי 0. אז אנחנו נמשיך להתקדם, כנראה שאנחנו נספור מחוץ לגבולות המערך, והרבה פעמים אנחנו ככה בהתקדמות קדימה עם פלוס פלוס שאנחנו זזים במערך של תווים, נגיע מחוץ לגבולות המערך, לזיכרון לא שלנו, והתוכנית שלנו תקרוס. רק תקרוס, תשימו לב, לא שגיאת קומפילציה, שגיאת הרצה. פעולות על מחרוזות. באופן כללי, נכון לרגע זה, אנחנו אוסרים אליכם לעשות פעולת השמה של מחרוזת אחת לתוך מחרוזת שנייה, ופעולת שוויון לוגי בין str1 ל-str2, או string1 ו-string2.
למה אסור לנו פה לעשות פעולות האלה? כי מי שחושב שסטרינג 1 שווה שווה סטרינג 2 בודק תוכן, ואם במחרוזת אחת ישבה מלרינה וגם במחרוזת שנייה ישבה מלרינה, שאנחנו עכשיו נקבל true, התשובה היא לא. אנחנו נקבל ערך false, כי מה שאנחנו משווים בצורה כזו זה כתובת איפה מחרוזת נמצאת בזיכרון ולא תוכן של מחרוזת. ואנחנו באופן כללי לא רוצים להעתיק כתובות או לבדוק את הכתובת, אנחנו רוצים לבדוק שוויון מבחינת הרצף של אותיות, ואנחנו רוצים לעשות פעולת השמה שאנחנו מעתיקים מחרוזת אחת למחרוזת אחרת ולא את הכתובת שלה. ולכן אני חוזרת, הפעולות שרשמתי בשקף קודם אסורות. מחרוזת, למה זה טוב? אז אני חוזרת. קודם כל, אני יכולה לכתוב הרבה פונקציות, שעכשיו אני לא צריכה לשלוח כארגומנט את אורך המערך. כי אני יודעת שהמחרוזת יכולה להיות יותר קצרה ולהסתיים ב-slash 0. ולמה עוד טוב? יש לנו ספרייה שלמה שנקראת string h, שיש בתוכה פונקציות מוכנות לעבודה עם מחרוזות. אז בואו נעבור. פונקציה ראשונה נקראת strlength, מחזירה לנו אורך אמיתי של מחרוזת. סופרים כל האורך עד ל-slash 0, ספירה מתחילה מ-1, לא מ-0, אות ראשונה סופרים כ-1. פונקציה strcmp זה קיצור של string compare, ואנחנו רוצים להשוות בין מחרוזת str1 ל-str2, להשוות מבחינת תוכן. זה בעצם השווה שווה שהראיתי קודם. השוואה מתבצעת לפי סדר לקסיקוגרפי, סדר של אותיות בטבלה. אם שתי מכרזות שוות אותן אותיות, תשימו לב, כולל, אנחנו שמים דגש לאורך האותיות, אז פונקציה strcmp מחזירה 0. במקרה של שוני בין המחרוזות, אנחנו מוצאים תו שוני ומקבלים בוויז'ואל סטודיו פלוס 1 או מינוס 1. אם הפרש בין תו, בין קוד אסקי של תו שוני הוא שלילי, אז אנחנו מקבלים מינוס 1, ואם הפרש הוא חיובי, אנחנו מקבלים פלוס 1. בקומפיילרים אחרים אנחנו יכולים לקבל באמת את ההפרש עצמו, כמו פלוס 5, מינוס 7 וכו'. אז אם אני הייתי צריכה לממש פונקציית strcmp בעצמי, אז זה הקוד שהייתי כותבת. אז בואו נסתכל מה מעניין אותנו פה. קיבלנו שני מחרוזות, ואנחנו, שימו לב, לפונקציה לא מעבירים לא אורך של מחרוזת ראשונה ולא אורך של מחרוזת שנייה. לצורך דוגמה אנחנו מניחים שמחרוזות או באורך שווה או מחרוזת ראשונה אצלנו יותר קצרה ותגיע ראשונה לקו נטוי 0. אם זה לא נכון, אז אני צריכה גם לבדוק את המחרוזת שנייה, האם הגעתי לתו האפסי. אנחנו מתחילים מאינדקס 0 ומתחילים לרוץ. אם עוד במקום ה-i במחרוזת ראשונה שווה שווה להיות במקום ה-i במחרוזת השנייה, וגם לא הגענו לסוף המחרוזת, אנחנו מתקדמים. כאשר אנחנו יוצאים מלולת y, אנחנו לא יודעים סיבה למה לולה הסתיימה. סיבה ראשונה, יכול להיות שמצאנו תו שוני, את האות הראשונה שהייתה שונה. סיבה שנייה, שהגענו לסוף המחרוזת. אמרנו, אנחנו מצפים ששתי מחרוזות אצלנו תהיינה באופן כללי באותו האורך. אז אם יצאנו מפונקציה מלולת וייל בגלל השוני בין התווים, אז אנחנו מחזירים עכשיו הפרש, ואנחנו מקבלים הפרש בקוד אסקי כמספר שלם, וזה יכול להיות הפרש או חיובי או שלילי, כי אנחנו מדברים על אותיות שונות. או יכול להיות שאנחנו בשתי מחרוזות ראינו שוויון, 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 וביחד הגענו לתו האפסי, קו נטוי 0,
ואז ההפרש בין קו נטו 0 במחרוזת ראשונה לקו נטו 0 במחרוזת שנייה ייתן לנו 0. כפי שאמרנו, שבמקרה של שוויון, פונקציה string compare החזירה לנו את הערך שווה ל-0. אוקיי. אמרתי, אנחנו לא מתייחסים למחרוזת כמערך, ואנחנו יכולים לעשות פונקציות קלט פלט בבת אחת. דוגמה. יש לי מערך answer בגודל 100, אני יכולה לקלוט איברי המערך בבת אחת באמצעות אחוז s. אחוז s זה string, אני קולטת מחרוזת. בקליטה הזאת אוטומטית מתווסף לנו הקו, התו האפסי לתוך המחרוזת, אוקיי? אבל הבעיה שהקלט הקליטה מתבצעת ללא רווחים, זאת אומרת ברווח או ירידת שורה, אנחנו מסיימים את הקליטה. אם אני רוצה לקלוט עם רווחים, אנחנו עוד מעט נראה פתרון לזה. עכשיו תשימו לב, מערך הוא אוטומטית כתובת, ולכן תשימו לב, בקליטה עם סקן F אין לנו סימן אמפרסנט, את האופרטור של כתובת. סקן F גרשה עם אחוז S answer, אני כותבת answer בלי אמפרסנט וזה חוקי. אני חוזרת בקליטה של מחרוזת באמצעות סקן F אחוז S, אוטומטית התו האפסי נכנס. אוקיי, אז מה קורה אם אני רוצה לקלוט מחרוזת עם רווחים? אז אני לא יכולה להשתמש בשיטה הזאת. עכשיו ככה, אני רוצה לדבר על נקודה שרשומה כאן. אם הייתה לי מחרוזת בגודל 100 ואני קולטת באמצעות סקן F פחות אותיות, אז מה שהיה רשום אצלנו בשקפים זה לא מדויק. בסביבת עבודה שלנו, אם אני כותבת סקן F 40S, שזה אומר שאני רוצה לקלוט רק 40 תווים למחרוזת אנסר, אני כן יכולה לקלוט רק 40 תווים. אם אני אקלוט פחות 10 אותיות, למרות שכתבתי אחוז 40, ואני אלחץ על Enter, הפעולה תתבצע בצורה תקינה. גם זה שאני עושה סקן F ל-40S, כאשר מערך שלי בגודל 100, זאת פעולה חוקית, אני רק הגבלתי גודל, ומותר לי להגביל גודל. מה שיותר, שוב, אני מבקשת לשים דגש, שמה שנאמר בהרצאה שלי לא, אבל מה שהיה כתוב באמת בשקפים, שסקן F שאנחנו קולטים במקום 40-10 אותיות ייתן איזושהי בעיה, בוויז'ואל סטודיו סקן F שאתם קולטים פחות מ-40 תווים לא ייתן לנו שום בעיה. קליטה של מחרוזת עם רווחים, יש לנו פונקציה GetS, GetString, מחרוזת שלמה. לתוך STR נכנס כל תוכן של מחרוזת, כולל רווחים, עד שאנחנו לוחצים Enter, slash N. וכאן, במקרה הזה, אין מגבלה על אורך הקלט, ולכן אם STR הייתה מחרוזת בגודל 10 אותיות, ואני עכשיו מקלידה 20 אותיות, אז תשימו לב, ייכנסו 10 אותיות בלי התו האפסי, וזאת יכולה להיות בעיה. PutS דומה לפרינט, לפרינט-F, PutS אוטומטית מוסיף לי מעבר שורה בהדפסה. PutString זה כל הסטרינג, כולל מעבר שורה. אז זה שקול לפקודה שרשומה כאן, שימו לב, אוטומטית ב-PutS יש לנו מעבר שורה. אז בואו נסתכל מה עושה התוכנית שרשומה כאן. והתוכנית שרשומה כאן אמורה לקלוט ממשתמש שם על מי מישהו הצביע ולהגדיל את הקאונטר של ההצבעה בפלוס אחד.
נניח שאנחנו היינו מדברים על מערכת בחירות של ארצות הברית 2020, ואנחנו מדברים על בעצם ביידן מול טראמפ. ואז יש לנו לולת וייל אחת, שתאורטית נדמה לנו שזאת לולה אינסופית, אבל שימו לב, היא כן תהיה סופית, כי יש לנו ברייק, יש לנו דרך לצאת מלולה. אנחנו קולטים לתוך מחרוזת ווט את ההצבעה, את המילה, ואנחנו מפעילים את הפונקציה strcmp, שבגללה צירפנו את הספרייה stringh, ואנחנו בודקים האם תוכן של ווט זה מילה ביידן, ואם כן, שווה שווה 0 זה כן, אז ביידן ווטס, קאונטר של ווטס, מגדילים ביחידה אחת. else if, אם זה טראמפ, אז טראמפ ווטס מגדילים ביחידה אחת. else if, אם קיבלנו מילה סטופ, אנחנו עוצרים. אלס, אנחנו מדפיסים שמדובר ב-wrong word, נניח טעו לנו בהקלדה של המילה. ואלס, תשימו לב, לא מוציא אותנו מלולת וייל, אנחנו רק אמרנו wrong word, ואנחנו ממשיכים בתהליך. ביציאה מלולה, אנחנו מדפיסים כמה votes קיבל ביידן, וכמה votes קיבל טראמפ. אז תשימו לב מה היה לנו. היו לנו משתנים שספרו כמה פעמים מילה או הצבעה על ביידן ועל טראמפ מופיעה. היו לנו שלוש אפשרויות של מה שציפינו לקבל. ביידן, טראמפ או סטופ בשביל לעצור, וגם לתקינות הקלט נתנו אופציה רביעית שכל שאר הדברים זה הקלט לא חוקי. למרות שכתוב לנו וייל אחד, לולה הזאת היא סופית, כי יש לנו ברייק, יש לנו דרך לצאת מלולה. פונקציה נוספת, strcpy, string copy, מעתיקה מחרוזת שנייה, source, לתוך מחרוזת ראשונה, target. איך אני יודעת שזה source הולך לטארגט? כי תשימו לב, עבור source יש לי const. אני יודעת שכתוצאה משימוש בפונקציה הזאת, מחרוזת שנייה לא משתנה. מי שמשתנה זה מחרוזת ראשונה. רצוי לדאוג שיש לנו מספיק מקום להעתיק מחרוזת שנייה לתוך ראשונה. לא הכי הגיוני שאני לוקחת מחרוזת 100 אותיות ומעתיקה אותה למערך של תווים בגודל 20. אני לא אצליח להעתיק אותה בצורה תקינה, לא יהיה לי בעצם מקום להעתיק כל האותיות. STR cut, string concatenation, שרשור של שתי מחרוזות. כתוצאה מהשרשור, כל האותיות של מחרוזת STR2 מתווספות לסוף של מחרוזת STR1. גם פה רצוי לדאוג שיהיה לנו מספיק מקום בשביל לעשות את הפעולה הזאת. STRChar, פונקציה מקבלת מחרוזת ותו. פונקציה מחזירה כתובת של מופע ראשון של תו C בתוך מחרוזת STR, ואם לא נמצא, היא מחזירה נאל. אז באמצעות פונקציה זו אני יכולה לבדוק האם אות מסוימת מופיעה בתוך המחרוזת, או סימן מסוים מופיע בתוך מחרוזת. אז כמו שיש לנו STR-CHAR, יש לנו STR-STR, שכאן אני מחפשת תת מחרוזת בתוך המחרוזת, ולוגיקה היא אותה לוגיקה. אני מחפשת את המופע הראשון של תת מחרוזת find בתוך מחרוזת יותר גדולה STR. מה שאני מקבלת זה כתובת של אות ראשונה שאני מצאתי בתת מחרוזת או נעל במקרה שלא מצאתי. אז על מה אנחנו דיברנו? אנחנו דיברנו בינתיים על שימוש בספריית stringh. בואו נדבר על עוד דברים. אז אנחנו נעשה גם תרגום של מחרוזת למספר, ועוד דוגמאות ומספר מילים נוספות על קלט פלט. מה ההבדל בין רצף של מספרים או רצף של ספרות כאשר אני קולטת אותם?
אם אני קולטת רצף של ספרות לתוך מספר שלם, כמו נם אחד בדוגמה הזאת, אז מחשב יודע שמדובר ברצף של ספרות, שום מספר, 12,345. לעומת זאת, כשאני מקלידה אותו רצף או רושמת אותו רצף, אבל אני שמה את זה במשתנה מסוג מחרוזת, ואני רושמת את זה עם גרשיים, אז משתנה נאם 2 או מערך נאם 2 מחזיק את הרצף של ספרות כמחרוזת ומתייחס לזה כמחרוזת. הוא לא מתייחס לזה כמספר 12,345. מבחינת מיקום בזיכרון, משתנה מסוג אינטג'ר תופס 4 בייט. ה-12,345 נמצא בתוך 4 בייט בזיכרון. מחרוזת נאם 2, איך שהיא רשומה, תופסת 6 בייט. יש לנו בייט לכל אחד מהתווים, ויש לנו 5 תווים, 1, 2, 3, 4, 5. ויש לנו התו האפסי שתופס עוד בייט אחד, ולכן היא תופסת 6 בייט בזיכרון. קיימת פונקציה שעוזרת לנו לתרגם מחרוזת שתוכן של הספרות למספר. פונקציה ראשונה מתרגמת מחרוזת למספר שלם, A to I היא נקראת, ומחזירה לנו בסוף החישוב מספר שלם שזה תוכן של מחרוזת. ויש A to F, פונקציה הזאת מעבירה את המחרוזת שבתוכה יש מספר לא שלם לתוך מספר לא שלם W. איך אנחנו מפעילים את הפונקציה? אז תשימו לב, משתנה number, int num, מקבל תוצאת החישוב של פונקציה a to i, ששלחנו מחרוזת 1, 2, 3, 4, 5, כתוצאה מפעולה הזאת מספר 12,345 נכנס למשתנה num. ואנחנו בהמשך יכולים עם המספר הזה לעשות פעולות חשבון. עם מחרוזת אנחנו לא יכולים לעשות פעולות חשבון. תוכנית שמרווחת מילה. מה זה מרווחת מילה? מוסיפה לי רווח אחרי כל אחת מאותיות במילה. אז אני קיבלתי מילה hello, אני רוצה להדפיס את המילה עם רווחים נוספים. אז אני ארצה להקצות מקום לקלט, להקצות פי שתיים מקום לפלט, להעתיק כל אות ואחריה לשים רווח, ובסוף חשוב לי לא לשכוח את התו האפסי. אז תשימו לב, זה מבחינתנו האלגוריתם. בואו נסתכל על האלגוריתם הזה בקוד. אז אנחנו לוקחים את המילה המקורית, נניח word 30, עבור מילה חדשה אנחנו מקצים פי שתיים מקום, space to word 60. אנחנו מתחילים את אינדקס i להיות שווה ל-0, ואנחנו עושים scan f אחוז 29 s word, שישאר לנו מקום ל-slash 0. זאת אומרת, אנחנו נקלוט עד 29 אותיות, ואז יהיה לנו מקום ל-slash 0 בהכרח. while word במקום i שונה מ-slash 0, כל עוד לא הגענו לסוף המילה, אנחנו ל-space word באינדקס i כפול 2 מעתיקים word במקום i. זאת אומרת, עוד 0 אנחנו מעתיקים למקום 0, עוד 1 למקום 2, עוד 2 למקום 4, עוד עם אינדקס 3 ל-6, עם אינדקס 4 ל-8, וכך ממשיכים. ואז באינדקס i, פלוס 2, i כפול 2 פלוס 1 אנחנו שמים את הרווח בדיוק מה שרצינו. ועושים i פלוס פלוס, מתקדמים במערך מקורי. וכך אנחנו עושים עבור כל אות, עבור רווח, תשימו לב, לא עשינו את התהליך הזה, סורי, עבור סלש אפס לא עשינו את התהליך הזה, ועכשיו בסוף הלולה אנחנו צריכים בספייסט וורד במקום i כפול 2 מינוס 1, כי קודם הקצינו רווח עבור אות O שהייתה לנו, שמנו גם רווח, ולכן אנחנו הולכים מקום אחד אחורה, ושמים סלש אפס, התו האפסי. The word after spacing, אנחנו מדפיסים את המילה ואנחנו אמורים לראות את המילה באמת hello עם רווחים בין כל אחת מן האותיות. עוד דוגמה להיפוך המחרוזת, בדוגמה הזאת יש מספר דברים מעניינים.
נניח שהגדרנו מערך STR בגודל 100, ויש לנו שני אינדקסים I ו-J שאיתם אנחנו נזוז מההתחלה ומהסוף של המחרוזת. Enter the string ואנחנו עושים get s str. תשימו לב, אנחנו יכולים לקלוט הרבה פחות מהאותיות. ואז אנחנו רוצים לברר את אורך המחרוזת, האורך האמיתי. הפונקציה שמבררת לנו אורך המחרוזת זה str length שאנחנו שולחים ל-str. מכיוון שאנחנו מתעניינים באינדקס של אות אחרונה לפני סלש 0, אז מכיוון שמספור של אורך המחרוזת מתחיל ב-1 ואינדקסים מתחילים מ-0, אז אחרי שהפעלנו את str length על str, אנחנו עושים מינוס 1. וזה אינדקס שאנחנו ממקמים בעצם על אות אחרונה במחרוזת, ו-i זה אינדקס שאנחנו ממקמים על אות ראשונה. ועכשיו אנחנו עושים תהליך, כל עוד i קטן מ-j, כל עוד אינדקסים לא נפגשים או לא עוברים אחד את השני, אנחנו זוכרים למשתנה temp מה שראינו במקום i במחרוזת, מה שהיה במקום j בסוף המחרוזת מעבירים למקום i, ו-str במקום j מקבל מה ששמרנו בטמפ. ואנחנו מקדמים שני אינדקסים, התחלה וסוף, תא אחד, אחד קדימה, ושני תא אחד אחורה, שהם יתקרבו אחד לשני. ואנחנו ממשיכים בתהליך כל עוד i קטן מ-j, ושאינדקסים נפגשים או עוברים אחד את השני, אנחנו עוצרים בתהליך, ואז אנחנו אומרים reverse string is, ואנחנו מדפיסים str, ובאמת מה שאנחנו רואים זה כבר מחרוזת בסדר הפוך. עוד פונקציות קלט פלט מספר מינים. יש פונקציה getChar שיכולה לקלוט לנו תו, יש לנו פונקציה scanf שראינו איך היא קוראת את המחרוזת, אז נראה עוד גרסה של מה שאפשר לעשות. יש לנו getS, פונקציה שקולטת מחרוזת עם רווחים, וputS שמדפיסה את המחרוזת כולל /n מעבר לשורה חדשה. אנחנו בדוגמת קלט ושל מחרוזת. קליטה תו, תו, עוד, עוד במחרוזת. אנחנו מגדירים מחרוזת בגודל 201, ואנחנו מגדירים תו בודד, ואנחנו מגדירים אינדקס i, שאיתו אנחנו נזוז, ואנחנו מתחילים תהליך do while, שאנחנו ממשיכים בתהליך כל עוד לא נגיע ל/n, לחיצה על enter, או ל-200 אותיות, מה שיקרה קודם. אנחנו קולטים תו בודד ושמים אותו לתוך משתנה תו. אם תו שונה מ/n, אנחנו את התו שומרים למקום ה-i במערך ועושים i++. יש שתי סיבות למה אנחנו נפסיק את התהליך. או שנגיע ל-200 אותיות ואז נעצור, כי אנחנו רוצים במקום אחרון לשים /0, או שאנחנו פגשנו לחיצה על Enter. בשני המקרים אנחנו ניגשים לסנטנס במקום i ורושמים /0 סימן סוף המחרוז. אם אני במקום scan f רוצה להשתמש ב-getChar, אז תשימו לב, כאן יש דוגמה זהה, פונקציה getChar לא מקבלת ארגומנטים, אבל היא מחזירה את התו שהיא קלטה, ובאופן כללי זה אותו קוד שראינו קודם, רק במקום להשתמש בסקן f אחוז c, אנחנו עושים שימוש ב-getchar. עוד דוגמה לשימוש בפונקציה scanf. אם יש מחרוזת בעלת 10 מקומות, או מערך בעל 10 מקומות, אני יכולה להגיד לסקן f, אתה תקלוט אחוז 9s, מקסימום 9 אותיות, ולתוך s, והמערך, גודל של מערך יהיה 10, ואז אוטומטית בעצם נשמר לי מקום לסלש 0. אותו דבר כאן, char line 21, scanf אחוז 20 line 21, ומכיוון שאני קלטתי מקסימום 20 אותיות,
במקום אחרון יש לי אוטומטית מקום ל-slash 0. ובאמת הליין שאנחנו הקלטנו, אנחנו יכולים לראות באמצעות פונקציית printf. אוקיי, פלט של מחרוזת printf שאנחנו שולחים אחוז s יודע להדפיס את המחרוזת לא לפי גודל של מערך אנסם, אלא עד ל-slash 0. אם לא יהיה slash 0, מה שאנחנו יכולים לפגוש זה אחרי שהדפסנו תוכן של מערך אנסר, פתאום יופיעו לנו על המסך ערכי זבל. בואו נסתכל. כאן יש לנו דוגמה, יש לנו מערך בשם Hello, גם אותיות שרשמנו לתוכו Hello, אבל רשמנו את האותיות בלי slash 0 בכוונה, ועכשיו כשאני עושה printf אחוז s Hello, שזה שם המערך, אני מקבלת באמת את התוכן של מערך, את החמש אותיות שהיו לי, ואז אני מקבלת איזשהו ג'יבריש. הג'יבריש הזה מגיע ממה שהיה באותו רגע בזיכרון. ומתישהו התהליך כן נעצר, כי מתישהו אנחנו פוגשים כנראה את התו האפסי, וההדפסה מסתיימת, אבל זאת הדפסה לא תקינה. ולכן מה שכדאי לעשות זה כל פעם שאנחנו מעתיקים מחרוזת, כל פעם שאנחנו מוסיפים משהו לסוף המחרוזת או מוסיפים משהו לתחילת המחרוזת ומזיזים כל שאר הדברים, כדאי לדאוג שהתו האפסי יישאר לנו בסוף המחרוזת. תודה רבה. בזה סיימנו לדבר על מחרוזות, שזה מערך חד-ממדי של אותיות, ובשבוע הבא אנחנו נתחיל את החומר חדש בקורס, אז תודה רבה על ההקשבה.